בוא ניתן בראש. שתיתי פטל ואז נזכרתי שהיום זה יום מספר 5 שאני עושה מתח עבור כל עוקב באינסטגרם. חזקתי לקראת האתגר ויצאתי לדרך. עדיין מאוד מאוד תפוס לי אגב, אבל יש כמה דברים שיעזרו לי להצליח באתגר. דבר ראשון, פטל ייתן לי מלא כוחות. דבר שני, הגרביים. בדוק זה ייתן לי מלא כוחות, לא? אנחנו נמצאים עכשיו על 1312 מתח, זאת אומרת שעלינו 89 מתח מאתמול. אגב תפוס, אבל אתגר זה אתגר. בוא נעשה 89 מתח. וואו, הוא כל כך חתיך. הפטל נותן איכשהו כוחות. חמש מתח אחרונים. בוא ניתן בראש. מתח אחרון. זהו, סיימנו. מרגיש שהגב שלי גדל, אבל הוא פשוט מקובץ בכל הזוקפי גב, וזה די כואב. אז אתם מוזמנים לעקוב ולהפוך את החיים שלי להרבה יותר קשה.